טוב, אז מי שרשמה לי 7 כחול, 5 ורוד ו20 סקוושים, אז אני אתחיל. יש את זה, שזה מחזיק מפתחות של טוויטר. יש את הספינר. 2. יש סקוושי. 3. יש 2 צינורות כאלה. 1, 2, 3, 4, 5. יש את זה. 6. יש את שכחתי איך קוראים לזה, אבל את זה. רגע, בואו נראה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כן, 7. 5 ורודים. יש את זה. 1. יש אותו. 2. יש את המפרח בועה. 3. יש את הגבינה. 4. יש את הפיל. 5. וסקוושי. 6. לא. כן, אז עשיתי בטעות 6. ו20 סקוושים. יש פה יותר מדי, אז הם יכולים, בוא נגיד, 1, 2, 3, 4, שמאלה. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ויש עוד מלא. ויש גם כאן. אז תרשמו לי עוד. ביי.